אני מתכבד להזמין את הגברת יעל דיין, יושבת ראש מועצת העיר תל אביב. בדרך כלל פרידה, המילה פרידה, והאקט של פרידה, ולמפנף לשלום, וההתרחקות, בדרך כלל זה לא דבר משמח. ואצלנו זה, זו חגיגה. אני מבקש להזמין לומר כמה מילים את האיש והאגדה. ערב טוב לכולם. הנה עוד שניים עוברים, ובאים לראות מי זאת הקבוצה הזאת, אתם רואים? עכשיו, דבר כזה שעובר בתעופה, יש פה גם אנשי חיל אוויר מודיעים, 120-130 קמ"ש. והסיס, ברגע שהוא קופץ מהקן, שלוש שנים רצופות, הוא לא נוגע, הוא לא יכול לנחות על הקרקע. ורק שתדעו, זה דברים מופלאים. אז שלוש שנים הם כל הזמן באוויר, ישנים באוויר, אוכלים באוויר, שותים באוויר, כשהם רוצים לשתות הם עוברים מעל מקווה מים, לוקחים מה שנקרא ביידיש לוק וממשיכים הלאה בתעופה, הם לא נוחתים. ורק כשהם מגיעים לבגרות מינית הם חוזרים לקינים, והם מגדלים את הגוזלים, קופצים מהקן ועפים לאפריקה. הבסיס הזאת זה ציפור עירונית, שהאוכלוסייה שלה ירדה בשנים האחרונות בלמעלה מ-40% בערים גדולות בעולם. בעיקר בגלל דבר אחד, שבבנייה המודרנית, כמו למשל בית מצווה, שבונים מזכוכית וקרמיקה, אין להם איפה להיכנס, כי הם מחפשים את הבתים הישנים. אני חושב שהמילה הכי חמה מגיעה לאמנון האן, שהוא הפושר של הסיסים בכל הנושא הזה. וההפתעה הכי גדולה הייתה שבניגוד לכל הציפורים האחרות שגודלו עד היום וכל האינפורמציה שהייתה נכונה, שהייתה ידועה, אז דווקא הסיסים צריכים מגע חם של אדם, צריכים אהבה של בן אנוש, אבל כשהם אמרים, הם כביכול משאירים את הכל מאחור. אז אנחנו הבאנו לכאן היום, יחד עם צוות בית החולים לחיות בר, הבאנו שלושה סיסים שגודלו שם. אז אנחנו נעלה עם זה עכשיו לגג ונפתח את זה, וכולנו נתאזר בסבלנות, ונבקר ניתן להם לצאת. אז זהו, אנחנו נחכה קצת בסבלנות וישים את הטבעות, והם באמת יצאו מיד. אז הנה, עכשיו אתם תכף תראו שם את אמנון, שם את הקופסה. אמנון, אומרים שהוא פוחד, בוא תיתן אתה תעופה קצרה מלמעלה ואז נהיה הוא יראה ויבוא. אין לו.